תודה שחזרתם אלינו, אנחנו בחג סוכות שמח ובוקר חם בשידור חי עד השעה 10:30. שימו לב לאורח הבא שלנו. הוא למד לנהוג בגיל 5. בגיל 10 כבר החל להתחרות באופן מקצועי בנהיגת מרוצים. בגיל 15 נבחר ללמוד באקדמיה של BMW. עכשיו בגיל 20 נהג המרוצים בר ברוך, שזכה באליפות אירופה, כובש עוד פסגה בתחרות הבינלאומית הנחשבת גרן טוריסימו באיטליה עם למבורגיני. מכונית ששוויה 1.5 מיליון שקלים ומהירות של 350 קילומטר לשעה. בוקר טוב. זה אמיתי? כאילו מה, באמת, למדת לנהוג בגיל 5, תסביר לי את הדבר הזה. בוקר טוב, בוקר חם. כן, התחלתי לנהוג בגיל 5 ברכבי קארטינג. בעצם אבא שלי לקח אותי ככה לנהוג בשביל הכיף. יצא מצב שהייתי מהיר והתחלנו לקדם את זה בצורה מקצועית. מה, כבר ראו את הכישרון כשואר שהיית בקארטינג? כאילו קלטו את זה עליך? קיבלתי הרבה חינוך מוטורי מהבית, אז מאוד אהבתי את הנושא, וישר התחברתי זה והייתי מהיר. זה בעצם מה שבעצם עזר להתקדם. אתה יודע, אני חייב להגיע איתך כמעט כאילו לשאלה הסופית, כאילו, כי אתה יודע, אנחנו כישראלים זה נורא מעניין אותנו. זה הרי ספורט נורא יקר, זה לא שהאבא רושם את הילד שלו לחוג ג'ודו, ובסדר, קנית חליפה, בזבזת קצת כסף. בשביל להתחרות בתחום שלך, צריך, בגיל 13 אני מבין שקיבלת קארטינג משלך, קארט, את המכונית עצמה, שזה מכונית של 50,000 שקל לדעתי, בלי הדלקים והצמיגים וכל הטיפולים שצריך לעשות למכונית. ספורט מאוד יקר. האם אתה היום, כשאנחנו יכולים לדווח שאתה זכית במקום השני בתחרות האחרונה שלך? נכון, נכון. מתחיל להחזיר את ההשקעה של ההורים שלך? אז זהו, נכון, נקודה מאוד יפה. אם היית שואל אותי חצי שנה אחורה את אותה השאלה, הייתי יכול להגיד לך שההורים שלי עדיין השקיעו כסף והשקיעו בי מעל 4 מיליון שקלים. וואו. אבל עכשיו אני נמצא כבר בנקודה שזה מתחיל להחזיר את עצמו. וזה פיק שבעצם הגעתי לפיק שאני מתחיל להחזיר את הכסף ולעשות משכורות. וכמובן שאם במידה ויהיה איזשהו, אתה יודע, גב כלכלי גם חזק שיתרום ויעזור לי, שאני אוכל להגיע ולהיות נהג בפורמולה 1, זה יחזיר את עצמו בסכומים מאוד מטורפים. אם נסתכל על הנהגים הטובים ביותר. זהו, זה הרבה השקעה ראשונית, אבל זה יחזיר את עצמו. והיה לך עכשיו מרוץ, נכון? והלך טוב, והבנתי שהייתה לך עקיפה מטורפת, עשית מהלך, אנחנו רואים עכשיו, בוא תסביר. אתה במכונית הלבנה, נכון? נכון, אני במכונית הלבנה. בעצם עקפתי פה את הרכב שהוא היה במקום הראשון, הייתי את הכוח רב למשך כשתי עקפות, הוא נהג בקווים נורא הגנתיים, שבעצם היה מאוד מאוד קשה לעקוף אותו, ועשיתי פה מהלך, עקפתי אותו מהצד החיצוני, שבדרך כלל בעולם מרוצים זה מאוד קשה ומאוד לא נהוג. כי זה הדרך הארוכה יותר גם. נכון, זה הדרך הארוכה יותר, וגם כמו שאתה יכול לראות, במהלך הפנייה עפות חתיכות גומי לצד המסלול, אז גם המסלול עצמו הרבה יותר מלוכלך ויש פחות אחיזה. זאת אומרת שזה היה מהלך מאוד קשה, ובסופו של דבר הצלחתי, והתקשורת האיטלקית ומארגני הליגה הם מאוד מאוד פרגנו, והם אמרו שזה היה אחד המהלכים הכי יפים שהם ראו למהלך העונה. תקשיב, אתם ממש נושקים שם בסיבוב, זה מפחיד. בוא נאמר, זה מפחיד, זה מהירות מטורפת, כוחות ג'י שמופעלים על הגוף, זה לחץ גם מנטלי, גם פיזי, סליחה, תסביר, מה עובר עליך ברגע הזה? קשה לראות זאת במצלמות כי הן עושות הרבה מאוד זום, אבל זה מעל 300 קמ"ש שם בקצה ישור, ובפנייה היא שעקפתי את הנהג ההוא, זה היה בסביבות 200 קמ"ש. ונכון, יש הרבה מאוד כוחות ג'י שהם פועלים בעצם על האיברים הפנימיים בגוף, שהגוף צריך עדיין להזרים דם ולהישאר בהרבה מאוד ריכוז בתנאים האלה, גם מאוד חם מתוך הרכב. מעל 62 מעלות צלזיוס ברכב שאני נוהג, אין עברור, אין מזגן, הורידו את כל הדברים האלה כדי לחסוך משקל, זה בעצם מקשה מאוד על הנהיגה. וצריך להתאמן, הרבה מאוד אימוני כושר, מדיטציות, תזונה. אז אתה עושה אימונים גם מנטליים וגם פיזיים. כל יום. אבל אין לנו בארץ בכלל אפילו מסלול, איך אתה מתאמן? נכון, בארץ אין לנו מסלול, אין בעצם אפשרות שאני יכול להתאמן פיזית על הרכב. אני עושה הרבה מאוד סימולטורים, שזה משהו שעוזר מבחינה פיזיקלית ללמוד ולהבין את היכולות של הרכב על המסלול. בנוסף לזה אני מתאמן פיזית, מהלך כל יום, אימוני כושר, ריצות, חדר כושר, תוכנית מסודרת שקיבלתי מלמבורגיני. בנוסף לזה אני משלב תוכנית מדיטציות, שהמטרה שלה בעצם היא לגרום לי להיות הרבה יותר רגוע והרבה יותר בפוקוס במהלך הנהיגה. תגיד, באוזן, בעצם אתה כמו כאמור לא יכול לשמוע גלגלץ ברכב שלך, אין לך אור, אין מזגן, אין רדיו, אין כלום. באוזן בעצם מדברים, חברי הקבוצה שלך מדברים אליך, מדרבנים אותך, נותנים לך נתונים סטטיסטיים, אומרים לך מתי אתה צריך לעקוף, כמה זמן אתה צריך לגלח מהשעון, דברים מהסוג הזה. נכון, במהלך המרוץ, לא רק שאני שומע את הרעש של המנוע V10 עם ה-640 כוח סוס מאחוריי שצורך, אני שומע גם את הקבוצה שנותנת לי ממש אונליין,
עיניים נוראות ונתונים על מה שהולך במסלול ועל המיקום, על הזמנים שאני עושה ביחס לנהגים האחרים, צריך לשלב את הכל ביחד ולהצליח לנהוג מהר ולשפר את התוצאה כמה שאפשר. תגיד, מה התוחלת של חיים של... לא התכוונתי לתוחלת של חיים, זה נשמע שאלה של סוכן ביטוח ושאלה מורבידית משהו. לא, התכוונתי לתוחלת הקריירה שלו, כלומר, נהגים צריכים להיות, הם צריכים להיות צעירים, הם צריכים להיות מאוד מאוד בכושר. נכון. ובעצם, אתה יודע, אנחנו כולנו מכירים את השניים, שלושה, את... את הטופ, את הטופ. את שום אחר, לצערנו כולנו מכירים את הסיפור העצוב שלו. אחרי שעשה עשרות או מאות המיליונים אפילו שהוא עשה, הוא כמובן היום במצב צמח אחרי תאונת סקי. אנחנו מכירים עוד איזה נהג או שניים, אבל את כל השאר לא שמענו עליהם. אפשר להתפרנס מזה? זאת אומרת, התוחלת של הקריירה היא באמת הספיקה להפוך את זה מתחביב למקצוע? ברור, ברור. ברגע שאתה מגיע כבר ללבל של הפורמולה 1, שהפורמולה 1 זה משכורות של עשרות מיליוני אירו לעונה, שעונה היא נערכת פחות משנה, זה כבר בעצם הלבל הכי הכי גבוה של הספורט המוטורי. מהלבל שאני נמצא בו, הגרנד טוריזמו, אפשר לעשות גם הרבה מאוד כסף. זה לא מגיע לעשרות מיליוני אירו, אבל זה יכול להגיע גם למיליוני אירו בודדים, וזה באמת מקצוע שאפשר להתפרנס ממנו. במיוחד אם אתה משתייך ליצרן, במיוחד אם אתה משתייך לתוכנית פיתוח נהגים, כמו שאני כרגע בלמבורגיני. תגיד, המסלול אחד, המסלול שגם נסעת, זה ממש נקרא הגיהנום הירוק. נכון. יש, חייבת לשאול את השאלה, אבל יש תאונות גם, יש תאונות ותאונות קשות. איך מתמודדים עם הפחד הזה? או היה לך איזושהי תאונה שברור ששום דבר גרוע לא קרה, אבל איך עולים על המסלול עוד פעם? היה לי תאונה עכשיו בעונה הנוכחית באיטליה, לפני שלושה מרוצים, זה היה במסלול מיזאנו. עכשיו, היה תנאי גשם, ואני הובלתי את המרוץ במקום הראשון. נסעתי אחרי רכב שהוא היה סמן חורי, מסוג פורשה, שהרכב שפך מנוע ממש לפני, הייתי צמוד אליו ממש מטרים בודדים. עכשיו, הייתי אחריו, הוא שפך את המנוע, כל הכביש מלא שמן, אין לי מה לעשות, בלמתי, הרכב יצא משליטה, אין אפשרות לשלוט על רכב שעולה על שמן ברמה כזאת, ויצאתי מהמסלול, התנגשתי בקיר במהירות של בערך 160 קמ"ש. זאת אומרת, המרוץ נגמר עבורי, לי לא קרה כלום, יצאתי, המחויות האלה מאוד מאוד בטוחות, אבל כן יש את הפחד הזה קצת, המנטליות שצריך להתגבר עליה, לחזור ולהיכנס לרכב, שזה משהו שצריך לעשות סוויץ' ולהיות מאוד מאוד מקצועי בתחום הזה. טוב, תגיד, המכונית הזאת שאנחנו רואים פה, הלמבורגיני הזאת, זה לא דומה בשום דבר ללמבורגיני שאם נראה בכלל בארץ, נוהגת על הכביש, זאת אומרת, רכב שונה לחלוטין. נכון, הלמבורגיני הזאת זה רכב שהוא מיועד אך ורק למרוצי מכוניות. הוא מייצרים אותו בצורה שונה מרכבי כביש. כמו שאתה יכול לראות עכשיו, בתוך הרכב, הרכב הוא בעל כלוב התהפכות, אין ריפודים בפנים חוץ מהדשבורד שהוא בעצם מקביל לרכב הכביש. אין ריפודים, אין מזגן, אין רדיו, אין שום דבר שבעצם... בדיוק. גם מריחים הרבה את הדרך. ועם איזה אוטו הגעת היום? כולנו רוצים לדעת עם איזה רכב, על איזה רכב אתה נוסע פה בכביש? אני, יש לי פיאט 127-900, שנת 82, שאני מאוד אוהב לנסוע איתה. תגידי, זה אמיתי? הוא נוסע על רכב 800 סמ"ק, נו, את מבינה? ופה אתה בטח מה זה נוסע לאט? חשוב לי לנהוג בכביש, לתת דוגמה בעצם לאנשים אחרים. זה לא מקום להתפרע, לא מקום לעשות שטויות. למקצוענים, מה שנקרא, אל תנסו את זה בבית, למקצוענים בלבד. ברוך, בהצלחה. לגמרי. תודה רבה. כיף שאתה מביא לנו את כזה כבוד, תבוא לנו עם המקום הראשון בפעם הבאה, אנחנו מאחלים לך. כל רגע להיות כאן, תודה. תודה. ומספורט כזה לאחר.